כמדי שנה אנו מציינים את יום ירושלים בכ"ח באייר. יום ירושלים נקבע בתאריך זה, מפני שביום זה שוחררה ירושלים על ידי כוחות צה"ל במלחמת ששת הימים ביוני 1967. לאחר שנים של ציפייה, כמיהה ורצון של העם היהודי לשוב לבירתו הנצחית, פרצו כוחות צה"ל את חומות העיר העתיקה והניפו את דגל ישראל. מוטה גור, מפקד חטיבת הצנחנים 55, כתב את תחושותיו על שחרור ירושלים ונשא אותם במסדר החטיבה. בקטע מתוך דבריו התייחס גם לשרשרת דורות הלוחמים לשחרור הר הבית. כאשר נכבש הר הבית על ידי היוונים, שחררו המכבים. במחריבי הבית השני נלחמו הקנאים ובר כוכבה. כ-2,000 שנה היה הר הבית אסור ליהודים. שירי געגועים לאין ספור הביאו את הכמיהה העמוקה הפועמת בלב היהודי כלפי ירושלים. במלחמת השחרור נעשו מאמצים רבים להחזיר לאומה את ליבה, העיר העתיקה והכותל המערבי. בידיכם נפלה הזכות הגדולה להשלים את המעגל, להחזיר לעם את בירתו ומרכז קודשו. ירושלים היא שלכם לנצח. שמענו עכשיו את השיר שומר החומות בביצוע מחודש של הרכב Live on DJ 2020. במקור ביצע את השיר להקת פיקוד מרכז בשנת 1977 כחלק מתוכנית שירי ירושלים, ומאז הפך השיר לסמל. בטקס יום הזיכרון לחללי צה"ל שהתקיים השנה, ציטט הרמטכ"ל שורות מתוך השיר ואמר כך: אני עומד על החומה, וכדברי השיר, מי חלם אז בכיתה, כשלמדנו לדקלם על חומותייך, שיום יגיע ויהיה אחד מהם. היום זה התפקיד שלנו, ואנחנו ניצבים כאן על המשמר.